חשבתם פעם איך היו שולחים הודעות בעת העתיקה? לפני המצאת הדואר ובטח לפני המהפכה הדיגיטלית? איך נראה מכתב מתקופת הברזל למשל? שלום, שמי פרחי אייל ואני יוצרת לתקופות הברזל והפרסי במוזיאון ישראל, ירושלים. בעת העתיקה לא היה נייר, ופפירוס היה יקר ונדיר. לכן רוב ההתכתבויות שיש לנו מאותן תקופות בארץ ישראל הן כתובות על שברי כלי חרס, שבמקום לזרוק אותם לפח עשו בהם שימוש חוזר. שמם המקצועי לקוח מיוונית והוא אוסטרוקנים. באוסף המחלקה יש כ-300 אוסטרוקנים שהתגלו בארץ ישראל, החל מרשימות מכולת ועד מכתב רשמי לשופט. אך אחד האוסטרוקנים החשובים ביותר התגלה בערד. ערד של המאה השביעית לפני הספירה היא מצודה צבאית של ממלכת יהודה, היושבת בספר המדבר ושומרת על הדרך הראשית מירושלים לאילת דרך ים המלח. במצודה התגלו 91 אוסטרוקנים, שרבים מהם מיועדים לאלישיב, מפקד המצודה. באוסטרוקון זה, שנשלח מירושלים כבר לפני 2,700 שנה, כתוב, ולדבר אשר ציוותני, שלום. בית השם הוא יושב. זאת אומרת, השולח מספר לאלישיב כי האדם שאותו הוא מחפש בירושלים בסדר ושלום לו, וכי הוא ראה אותו בבית השם, בית המקדש שבירושלים. זאת העדות הטקסטואלית היחידה, החוץ מקראית, המתארת את בית המקדש הראשון. אני מזמינה אתכם לירושלים, למוזיאון ישראל, לבוא ולראות את האוסטרוקון הנדיר הזה. מי ייתן וכל חיילינו יחזרו בשלום.